בבקשה. האורח הבא שלנו נבחר השבוע ברשימת הצעירים הישראלים המבטיחים של המגזין פורבס. הוא חוקר מוסיקה, פזמונאי ומבקר מוסיקה, ובמסגרת עיסוקיו בתחום הוא קיבל עליו פרויקט אישי, מלאכת תיעוד המוסיקה הישראלית על שלל סגנונותיה, עם הרבה כבוד ליוצרים, והבלוג שלו, דודיפדיה שמו, הפך לשם דבר במוזיקה הישראלית. דודי פטימר, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, אמיר. וגם חבר יקר, אני אוסיף על כל אלה. מה שלומך, דודי? אצלי מצוין, מתרגש עוד מהשחייה בפורבס. יפה. טוב, תכף נדבר על השחייה. דודי, אבל מה מביא בחור צעיר, בן 30, להפוך להיסטוריון של מוזיקה ישראלית? איפה זה מתחיל? שמע, זה התחיל בערך אחרי הצבא, גיל 22 ככה. קמתי יום בוקר אחד עם חזון שאני רוצה לתעד את המוזיקאים שעוד לא תועדו, הישראלים כמובן, ולהאיר את הזרקור על האמנים הוותיקים שלא קיבלו את הכבוד הראוי להם. באותה תקופה, אני מדבר איתך, לפני 8 שנים בערך. ואתה יודע, דבר מוביל דבר, ופתאום אני מוצא את עצמי עם 20,000 אנשים שראיינתי ב8 שנים. זה בעצם הפך מהר מאוד לפרויקט תיעוד מאוד גדול, שבו אתה פוגש את אותם אומנים גדולים, לפעמים מרים אליהם טלפון אחרי שהאומנים האלה לא זוכים במשך שנים שמישהו ישמיע אותם, או מישהו יתעניין לשלומם, ופתאום הטלפון הזה שהם מקבלים ממך. כן, אתה יודע, בהתחלה הייתה לי קצת בעיה עם זה, כי הייתי מצצה לאנשים, הייתי אומר לו, לאיזה זמר למשל, אני רוצה לתעד אותך, אז הוא אמר לי, מי אתה? כאילו, מה, אתה משוגע? איפה אתה בא אליי, כאילו? הבנת? אבל עם הזמן זה כבר זכה ליותר ויותר הכרה, למזלי. ויותר קל לי לתעד את האמנים ולשכנע אותם להתראיין, אבל עדיין יש כאלה שעוד לא הסכימו לתיעוד, אבל אתה יודע, כן. לא מפטר. וצריך לומר שהיו לאורך השנים שאתה עושה את זה לא מעט מפגשים מאוד מרתקים ומרגשים, ואני רוצה להראות קטע ממפגש אחד כזה. הזמרת מרים אביגל, זכרה לברכה, הלכה לעולמה השנה, והנה המפגש, חלק מהמפגש שלך איתה. השיר נפוץ מאוד בתי ספר. מה זה נפוץ? היסטריה, מה זה שלגר? היסטריה, אתה יודע שבתי ספר. אני בבוקר בתל אביב, כשאני מטיילת, אני הייתי שומעת מבתי ספר את השיר הזה. זה היה מין התקווה. השיק הדייג זירתו אל המים, לעבר הים העמוק. ילדה קטנטנה פורת העיניים, נסעת פילתה לרחוב. ילדה קטנטנה הפורת העיניים, נסעת פילתה לרחוב. דודי, אתה פוגש בעצם את מרים על ערס דווי, נכון? ממש על מיטת חוליה בבית החולים. כן, האמת שאני מסתכל על זה עכשיו, אני עדיין מצומרר. אין פעם שאני מביט בסרטון הזה ולא רוצה לדמוע. מרים, האמת שניסיתי כמה פעמים לתעד אותה, וכל פעם היא סרבה מסיבה כזו או אחרת, אבל בסוף היא הסכימה, ונסעתי עם חבר שלי, שלמה שביט, אקורדיוניסט ותיק גם, לגדרה, לבית חולים הרצפלד, בו מרים שעתה. בית החולים הגריאטרי, כן. כן, והיא הייתה בממש, מצב ממש, ממש קשה, אבל כשביקשנו ממנה לשיר את בת הדייג או את בדרך לתבור, ובמקרה הייתי עם פלאפון ואמרתי אני רוצה להסריט אותך, אז היית צריך לראות את הניצוץ בעיניים שלי. הנה, אתה רואה בסרטון. זה ממש ניכר כאן. זה כאילו פתאום היא חזרה להיות אותה נערה בת 22 ששרה שיר כזה נאיבי ובכתה, כאילו לא בכתה, כאבה את זה שלא מעריכים אותה לקראת ימי האחרונים. וזה בעצם, דודי, בעצם תמצית לסוגיית המצוקה שבה מצויים אומנים רבים, וזה נושא שאתה מקדם מאוד דרך העשייה הזאת שלך. כן, תשמע, זה מאוד חשוב. לא מדובר פה דווקא על מצוקה כלכלית, או על, אתה יודע, לעזור לאמנים, למרות שרבים מהם נמצאים במצוקה, אבל זה יותר לתת להם את התחושה שהם תרמו משהו לפסקול שלנו, שאנחנו מעריכים אותם, שאנחנו מוכירים אותם. ולפעמים אתה רואה כאלה ש כאילו בוכים על זה שלא על המצוקה הכלכלית שלהם, כמו על העניין שלא מעריכים אותם ואת פועלם, ששכחו מזה שהם חיים. זאת אומרת, מבקשים רק את ההכרה הזו, שישמיעו את השירים כן. שלהם, שהמוזיקה שלהם תהיה באוזניים גם של המאזינים והצופים היום. דודי, אמרת ששיחת הטלפון הזאת מפורבס עם הבשורה הזו על הזכייה ריגשה אותך מאוד, ספר לנו על הרגע הזה. כן, תקשיב. במקרה, זה היה אחרי ששידרתי ב-103, אירחנו את בחלי מהראש עכשיו,
ברח לך מהראש, כי אתה עושה את זה כל כך הרבה, ובכל תקשיב, כך הרבה מקומות, כן, ב-103, וברשת ג' ובננה 10, וכן. תקשיב, כי אני מתעד הרבה אמנים, אני גם לפעמים שוכח איזה אמנים כאילו תיעדתי, אבל אני הכל לא רושם את זה, כאילו, הכל רשום אצלי במסודר. אז בגלל זה אני קצת מתבלבל בין איזה אמן ערכתי איפה, אז, אבל השיחה מפורקס, לשאלתך, ממש בא לי בהפתעה, כי לא ציפיתי שמישהו באמת גוף יותר ממוסד, אני מרשה לעצמי לומר, מעריך את הפרויקט הזה, כי זה פרויקט שהתחיל כאוטסיידר כזה, כפרויקט שהוא הכי לא רייטינג שיכול להיות, אתה יודע, אל אמנים שבשום גוף תקשורת אחר לא כמעט לא כותבים עליהם, כי הם לא, אני לא אגיד לא מעניינים, אבל הם לא מעניינים את הציבור או את אלוהי הרייטינג. אז הנה עוד הכרה, ומי שרוצה לקרוא ולחשף לכל החומרים האלה מוזמן בדודיפדיה, בגוגל. דודי פטימר, תודה רבה לך ושיהיה בהצלחה. תודה רבה לך, אמיר. להתראות. זהו, אנחנו סיימנו מיד מהדורת מבט.